טוב, התחלנו להקליט. ברוכים הבאים, כן. יהיה גם צילם בחברת. אני אשתדל, האמת. רגע, אני אעצור. עכשיו. אז אולי לא אחרי תגובה עכשיו, אבל אנחנו נראה. בסדר? אז אני אהיה בקשר עם הנציג, נציגה, שהם יתחלפו. אז יאללה, בואו נתחיל התכנסות נקודתית. אז אני אתחיל בלהגדיר סדרת פונקציות. אז בחברה אחד למדתם מה זה סדרה של מספרים. כן, ואנחנו יכולים גם להגדיר סדרת פונקציות. סדרה, כשמה כן היא, זה בעצם קבוצה, יש לה איזשהו מכנה משותף. בדרך כלל מה שמאפיין אותה זה איזשהו פרמטר n'i כזה. כאשר n הוא מספר טבעי. הסדרת פונקציות זה בעצם סדרה של פונקציות, שעל מנת להגדיר אותה אני צריך להגדיר שלושה דברים. דבר ראשון, איך היא תלויה ב-n. דבר שלישי, איך היא תלויה במשתנה שלי, x. שימו לב, n היא לא משתנה, x לא משתנה. n זה אפשר להגיד פרמטר או הסדר של הפונקציה בסדרה. אבל משתנה הוא רק x. כי אנחנו נלמד על הפונקציות בכמה משתנים, צריך לדעה בשתה. אז כרגע המשתנה הוא x, n הוא הסדר בפונקציה, בסדרה. ואני צריך להגדיר תחום, אנחנו קוראים לו דומיין, ונגיד תחום, או לפעמים גם שמים אותו בתור i, כדי לסמן את אינטרוול, וטווח, שאם אני לא אומר מהו, אז הוא יהיה ממשיים. בסדר? התחום הוא תת קטע, או תת קבוצה של הממשיים. בסדר? לרוב. יופי, אם אני לא מגדיר את כל הדברים האלו, הגדרה שלי חסרה, לוקה בחסר. כלומר, אם אני צריך להביא איזושהי דוגמה לסדרת פונקציות שמקיימת משהו, אני חייב להגדיר תחום. אחרת מינוס 1 נקודה, אוקיי? חייב להגדיר תחום, כי יש מצב שהסדרה תקיים איזושהי תכונה בתחום אחד ובתחום אחר לא. אם לא אמרתי מהו התחום, אז התשובה היא לא מלאה. בסדר? יופי, ואם אנחנו גם שולחים תחום, אז השאלה לא מלאה, פקטור. אוקיי, לדוגמה. יופי. התכנסות נקודתית. אז למדתם שני סוגים של התכנסויות בקורס, עד כה, היום. התכנסות נקודתית, התכנסות ממש. ממש תכף נדבר, נתחיל בהתכנסות נקודתית. מה זה בכלל התכנסות נקודתית? אז בואו נדבר על התכנסות נקודתית בנקודה בודדת. אוקיי? אז יהי סדרת פונקציות עם הסטינג הזה, ויהי איזושהי נקודה בודדת x0 בתוך d. אז אנחנו נאמר כי הסדרת פונקציות, מתכנסת נקודתית בנקודה, מתכנסת נקודתית, זה סימן נקודתית, ב-x0 עם סדרת התמונות fn x0 מתכנסת כסדרה של מספרים מחד ואחד. אני שנייה אסביר ואדגים. בעצם, כאשר קיבלתי איזשהו x0 על הסדרת פונקציות שלי, אין לי כבר פונקציות. יש לי סדרת מספרים. אוקיי, לדוגמה, אם אתם לוקחים עכשיו את הסדרת פונקציות הבאה, x בחזקת n, אנחנו רוצים לבדוק האם זה מתכנס נקודתית ב-x0 שווה 3. אז אנחנו בודקים בעצם אם הסדרה הבאה מתכנסת נקודתית. כלומר, אין לי פה כבר x'ים. ברגע שהצבתי x0, אין לי x'ים. יש לי רק מספרים ב-n. אוקיי? ואני בעצם בודק התכנסות של סדרות מחד ואחד. עכשיו, אין יותר התכנסות במובן הרחב, בסדר? יש רק במובן הצר. אוקיי? זה לדוגמה לא מתכנס. אוקיי? זה לא מתכנס לערך סופי. אוקיי? ברור שבמובן הרחב אין סוף, אבל אנחנו לא מדברים יותר על אין סוף בקורס הזה. בסדר? יש רק התכנסות במובן הצר, או התכנסות. אוקיי? התכנסות זה רק דבר סופי כרגע. בכל הקורס? כל הקורס. בסדר? אין יותר אין סוף. אוקיי. אז אני יכול להשתמש בכל השיטות ובכל הדברים שאני יודע מחד ואחד. בסדר? שימו לב, זה התכנסות של סדרות מחד ואחד, התכנסות רגילה שאתם מכירים. עכשיו בואו נכליל את זה, ונגיד מה זה להתכנס נקודתית בתחום.
אז נאמר כי fn של x נתכנס נקודתית ב-D אם לכל x0 ב-D הסדרה הזאת מתכנסת שוב כסדרה של מספרים מחייבת באחד. אוקיי? עכשיו שימו לב, אם יש לי איזשהו תחום מסוים שכל הנקודות מתכנסות בו, אני בעצם מקבל סדרה של גבולות. בואו נראה דוגמה. אוקיי, סתם לדוגמה. יש לי את x בחזקת n ועוד אחד, בסדר? ואני מסתכל על הקטע בין 0 לחצי. אז מה יהיה הגבול? בואו נראה. אז לצורך העניין, אם אני מציב 0, מה אני מקבל? 0 בחזקת n ועוד 1, בסדר? זה הסדרה הקבועה, 1. אוקיי? גם בגבול היא תהיה 1. ממשיך ככה, t עד חצי, תכף נעשה את זה טיפה יותר מסודר, אני רק רוצה להדגים. עד חצי, מה אני אקבל? אם אני לוקח את הגבול, בסדר? או גם לקח את הגבול כעיקרון. מה אני מקבל? גם 1. מסכימים? יופי. מה שקיבלתי, כל המספרים האלו, הגבולות שלי, יכולות ליצור את פונקציית הגבול. למה אני עכשיו נותן לזה דגש? כי ככה אפשר לזכור שבעצם ההתכנסות חייבת להיות במובן הצר. אין כזה דבר אינסוף, כי אני לא יכול לבנות פונקציה שמקבלת מספר סופי אינסוף. כלומר, לא יהיה לי גבול, לא יהיה לי פונקציית גבול. אני רוצה לבנות בעצם גבול, שגבול של סדרת פונקציות זה גם יהיה פונקציה. אוקיי? אז אם הצלחתי והכל פה מתכנס למספר סופי, אני יכול להגדיר באופן חד משמעי את הגבול, שהיא גם פונקציה, אז אני אכתוב את זה. במקרה זה נקרא ל-fn של x עם הגבול הפונקציה הגבולית או פונקציית הגבול לא. הם יכולים, פונקציית הגבול יכולה להיות רציפה, יכולה להיות לא רציפה, יכולה להיות גזירה, יכולה להיות לא גזירה. יכולה להיות קבועה, יכולה להיות לא קבועה. יכולה להיות מחולקת לשתי פונקציות. אז תגידו פה, אז הסדרת של הפונקציה מתכנסת, והפונקציה של הגבולות ככל אחד? כן, בתחום הזה כן. בסדר, אנחנו עוד שנייה נעשה ממש דוגמה טיפה יותר מפורט, בסדר? אני רק שנייה רק רציתי להדגים את העניין הזה של פונקציית הגבול. אוקיי. סימון. אוקיי, הסימון הוא כזה. או הסימון הזה. או fn מתכנס ל-f. אוקיי, רגיל. אוקיי, כאשר אני שואף לאינסוף. יופי. בואו נעשה עכשיו דוגמה. אוקיי, בואו ניקח את הדוגמה הזאת של f של x שווה x בחזקת n, fn. אז דוגמה, ברשימות זה דוגמה 1.21. אז נתבונן בפונקציה הבאה, בסדרת פונקציות הבאה. בסדר? זה מגדיר את הסדרה? הגדרתי? יופי, אין תחום. אוקיי? לא טוב. כי הסדרה צריכה להיות סדרה, יכולה להיות מלא סדרות. יכול להיות תחום קטן ותחום גדול. אוקיי? לכל תחום יש את האפיון שלו. אוקיי? אז אני צריך להגדיר גם תחום. אז f של x, כמובן כל הסדרת פונקציות תמיד חייבים להיות באותו תחום. אז הוא יהיה מ-0-1 ועד 4. יופי. בוא נבדוק האם הוא מתכנס נקודתית, ואם כן, מה הגבול.
נבדוק האם מתכנס נקודתית, ואם כן, מהו הגבול? המחשב מסתיר? לא? אבל אפשר, בשורה הזאת פחות רואים למטה. כן, רגע. לא, זה לא משנה מה המחשב, ככה או ככה, קצת לא רואים. אז איפה? כאן? אפשר עוד קצת. יאללה, כאן. פה, רגע, בסדר. טוב, אז בואו נבדוק האם מתכנס נקודתית, ואם כן, מתי הגבול. סבבה. אז כדי לבדוק האם זה מתכנס נקודתית, אני צריך לבדוק האם בכל נקודה סרדת הפונקציה מתכנסת. מסכימים? יופי. אז בואו נבדוק. אז שימו לב שאנחנו צריכים לחלק פה לתחומים. אוקיי? התחום שלנו הוא מ-0 עד 1. אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? אז בדרך כלל אני ממליץ לקחת את הקצוות בנפרד, ואז את פנים הקטע, אם יש לי קטע סגור. אז בואו נעשה את זה. נבדוק. עבור x שווה 0, fn ב-0, זה הסדרה 0 בחזקת n. הסדרה 0 בחזקת n עבור n טבעי כמובן, היא סדרה קבועה של אפסים, ולכן הגבול הוא גם 0. יופי. עבור x שווה 1 בקצה השני, אני מקבל 1 בחזקת n, גם סדרה קבועה של 1 עם 1. יופי, מתכנס. חלק 1, חלק 1, מתכנס. בואו נבדוק עבור x בין 0 ל-1. יהי x בין 0 לבין 1. נציב אותו. הדבר היחיד שאני יכול להשתמש זה האי שוויון הזה. אני לא יכול להגיד שזה איזשהו x ספציפי, לא יודע שום דבר חוץ מהאי שוויון הזה. בסדר? אני בכוונה מדגיש את זה, כי לא למדנו חדווה ביחד. אבל בחדווה, אתם תראו, בטח גם ראיתם בחדווה 1, שיש הרבה שימוש באי שוויונות, נכון? בלחסום מלמעלה. כמעט כל חדווה 1 זה לחסום מלמעלה. אוקיי? גם חדווה 2, אתם תראו. וכדי לחסום מלמעלה אתם צריכים להבין איזה חסמים אני יכול להשתמש. חוץ מהחסמים, נניח של סינוס או מוכרים, באיזה עוד חסמים אני יכול להשתמש. כמעט כל החסמים שטיפה יותר קשים, או שטיפה כזה חבויים מהעין, מצויים בתחום שלכם, מצויים באיפה התחלתם. אוקיי? כלומר, החסמים קשורים לדבר הזה איכשהו. בסדר? אם x הוא בין 0 ל-1, אז אתם צריכים איכשהו להתבסס על זה. אני ממשיך. אז fn של x שווה x בחזקת n. יופי. מה הדבר היחיד שאני יודע? ש-x הוא בין 0 ל-1. אם x הוא בין 0 ל-1, כשאני משיב את x בחזקת n לאינסוף, מה אני מקבל? 0, נכון? וזה, אני כאן צריך לרשום, חדווה 1. רק מי שעבר, סתם, לא, כולם יכולים לרשום. בסדר? יופי. מה מצאנו? הפונקציה מתכנסת. אוקיי? הסדרת פונקציה מתכנס ב-0, תוריות, ב-1, ובפנים הקטע, כלומר מתכנס בכל הקטע, כלומר סדרת הפונקציות מתכנסת. מסקנה? fn מתכנסת נקודתית ל-f, באשר f זה הפונקציה הקבועה 0, נכון? לא, סליחה, שיקרתי. נכון? כאשר x קטן מ-1 גדול שווה מ-0 אני ב-0, ואחרת אני ב-1. נכון? כן, יופי. זה המסקנה. יופי. שאלות על הדוגמה? יופי. עכשיו מה שנעשה, אני אכתוב לכם את ההגדרה האפסילונית. אפסילוניאדה. קיצור, נכתוב את ההגדרה עם האפסילון. בסדר, למה? כי תכף אנחנו נעבור להתכנסות ממש, אנחנו צריכים לראות את ההבדלים. כן. f של x של הגבול תמיד יהיה מספרים, אנחנו לא יהיה מבוטא באמצעות... עוד פעם? f של x של הגבול תמיד יהיה מספרים רגילים, אנחנו לא יהיה מבוטא באמצעות נעלם. הוא יכול להיות. אתה יודע שאני אוהב גם באמצעות נעלמים. באמצעות פרמטרים, לא באמצעות...
כן, אבל זה יכול להיות גם באמצעות x. כן. אם שאלת באמצעות x, כן. אם שאלת באמצעות פרמטרים, בוודאי שכן. אם שאלת באמצעות n, אז לא. לא באמצעות ה-n. הוא לא יכול להיות תלוי ב-n, נכון? זה כבר בגבול. זה כאילו אחרי שלקחת n שואף לאינסוף. כן? טוב. עולה. התכנסות ממש. אוקיי? אז רגע, רציתי להראות שנייה את ההגדרה של התכנסות נקודתית מאפסילון. אז תנו לי נרשום אותה פה למטה. בסדר? אז התכנסות נקודתית במונחי אפסילון ו-n. יופי. אז בואו נראה איך אנחנו מתחילים. אנחנו נאמר ש-fn מתכנס נקודתית ב-d, בסדר? לפונקציה f, אם לכל x0 ב-d. אני מתחיל בלכל x0 ב-d, אז אני גם רושם את זה דבר ראשון. אוקיי? לכל x0 ב-d. אז לכל x0 ב-d, הסדרה הזאת מתכנסת. אוקיי? אז איך אני מתחיל בגבול של סדרה? יפה, אפסילון זה כמו להגיד לכל אפסילון, נכון? אז לכל אפסילון גדול מ-0 בדיוק, קיים n שתלוי במה? באפסילון, אז שימו לב, הוא גם תלוי ב-x0. אוקיי? אתם ראיתם את ההגדרה הזאת עם אלון, נכון? כן. בסדר, בגלל אני עושה את זה קצת מהר. אז ה-n שלי הוא תלוי גם באפסילון וגם ב-x0. אוקיי? אם הוא לא היה תלוי ב-x0, תכף אנחנו נגיד, זה בדיוק יהיה ההתכנסות ממש. אוקיי? אבל הוא תלוי גם ב-x0, שימו לב. אוקיי? כאן אולי לא ראינו את זה כי זו הדוגמה קצת פרווה, ותכף אנחנו נראה דוגמה אחרת. אוקיי? אז הוא תלוי גם ב-x0, כך ש-such that לכל n שגדול מ-n אפסילון x0 מתקיים ש-fn ב-x0 פחות f של x, שזה הפונקציית הגבול שלי, קטנה מאפסילון. יופי. זה הגדרה שהתכנסות נקודתית במונחי אפסילון ו-n. עכשיו נדבר על התכנסות ממש. ונשאלת השאלה, מה זה ממש? מה זה ממש קודם כל? במידה שווה. יופי. עכשיו שאנחנו יודעים מה זה ממש כשבמידה שווה, נשאלת השאלה, מה במידה שווה פה? מה זה אומר? הפונקציות כאילו מתכנסות לאותו מספר, כאילו המידה שווה, בהבדל מפה שהכל, זה לא יהיה 0, 1, 2, 3 נגיד. לא, זה יכול להיות, זה יכול להיות גם כאילו זה יכול להיות גם אותה פונקציה גבולית, כאילו שהיא גם קבועה. כן? אז, אוקיי, משהו אחר. בדיוק, שאין תלות ב-x0, אוקיי? מה שבמידה שווה כאן, זה אומר שהקצב התכנסות, אוקיי? אינטואיציה. הקצב התכנסות הוא זהה. מה מגדיר לי קצב התכנסות? בדרך כלל זה ה-n. נכון? ככל ש-n יותר קטן, איך אני מתכנס יותר מהר. ככל ש-n יותר גדול, אני צריך עוד מלא צעדים כדי להתכנס. אוקיי? אז בהתכנסות ממש, ה-n יהיה משותף לכולם. ה-n לא יהיה תלוי ב-x0. בואו נראה את זה. בואו נראה את ההגדרה שהתכנסות ממש, וזה למה ההגדרה הזאת היא קשה, כי ההגדרה הזאת מנוסחת בצורה אפסילונית. אוקיי? תכף אנחנו נלמד את קריטריון הסופרימום, שעוזר לנו להעיף את האפסילון החוצה, להגיד לו אתה שייך לחבל אחד, שוחרר. אז בואו נראה. אז כדי להגיד, נאמר, כי fn מתכנס ממש ל-f, אז איך סימנתם את זה? עם שתי חצים? איך סימנתם התכנסות ממש? ככה? לא. עם U? לא, במילים. טוב. אז אני אכתוב את כל הסימונים, בסדר? גם כי פשוט יש הרבה קורסים שכל אחד כותב את זה בצורה אחרת. בסדר? אז למקרה ותרצו, למקרה ותראו עוד סימונים, אז יש את הסימון הזה, יש את הסימון הזה, חצי מיו כדי לסמן יוניפורמי, אוקיי? כאילו אחיד. ויש את הסימון הזה, שזה לודה אוהבת, אם תסתכלו על השמות שלה משנה שעברה.
בסדר? אז כל הדברים האלה זה לסמן ש-fn מתכנס במידה שווה. בסדר? להקל עלינו את כל המילים האלו. אז נאמר כי fn מתכנס ממש לפונקציה f אם, שימו לב, אז בהתכנסות נקודתית רגילה היינו צריכים לקחת כל x0. כאן אנחנו אומרים שאין תקף לכל x0, אז נתחיל ישר מאפסילון. אוקיי? שימו לב, זה עדיין אותו סטינג. אוקיי? עם d ו-r. אז לכל אפסילון גדול מ-0 קיים n, שתלוי רק באפסילון, כך שלכל x0 ב-d, שימו לב, לכל x0 בא אחרי ה-n, אוקיי? כלומר n לא יכול להיות תלוי בו, אוקיי? לכל x0 ולכל n גדול מ-n אפסילון, fn x0 פחות f של x0 קטן מאפסילון. אוקיי? עכשיו, כדי להראות את הדבר הזה, אנחנו צריכים, בתכלס, למצוא איזשהו n שהוא תופס לגבי כולם. איזשהו n מספיק גדול שתופס לגבי כולם. זו משימה קשה עד בלתי אפשרית. אוקיי? אפשרית, אבל היא מאוד מאוד קשה. ואנחנו רוצים להשתמש בכלים של חדווה 1. נכון? למה למדנו את חדווה 1? כדי לעבור לחדווה 2 ולהשתמש בכלים של חדווה 1. ולכן מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בקריטריון שנקרא קריטריון הסופרימום. אז עכשיו נושא חדש, אוקיי? שמתקשר להתכנסות ממש. זה קריטריון הסופרימום. אני שנייה אגדיר אותו. ואז אני אתן עוד כמה משפטים לטענות. טוב, רגע, תחזור במילים פשוטות מה זה אומר המילה שווה. כן. אז עוד שנייה אתה תראה את זה. בקריטריון הסופרימום יהיה טיפה יותר קל להבין את זה. אוקיי? אבל בתכלס זה אומר שהקצב התכנסות של כולם הוא זה, של כולם אני מדבר לכל ה-x'ים. אוקיי? נכון כל x מגדיר לי סדרה? אמרנו שכל x מגדיר לי סדרת נקודות, fnx. נכון, זה סדרה. וזה סדרה. נכון, 0 בחזקת n, 1 בחזקת n, x בחזקת n. כולם סדרות. אני אומר לך שכולם מתכנסות באותו קצב. לכולם יש n משותף, שאחר ממנו כולם בחלון אפסילון הזה. אוקיי? זה העניין, זה הבמידה שווה. אוקיי? הבמידה שווה, ההתכנסות במידה שווה, אותו קצב. אוקיי? מה מגדיר לי קצב? ה-n שלי. ככל ש-n קטן יותר, ככה אני מתכנס מהר יותר. נכון? אני צריך, אם n שווה 1, אז כבר ל-n שווה 2, זהו. אני בחלון אפסילון הזה. n ממש ממש גדול, מתכנס לאט. בסדר? כמובן שזה תלוי באפסילון. כן? אבל זה מה שמגדיר לי קצב. קשה להבין את זה קצת, במונחים האלו, מסכים? עכשיו ננסח את קריטריון הסופרימום, שבו יהיה טיפה יותר קל כבר להבין את זה. בסדר? יופי. יופי. אז בואי ננסח את זה. אוקיי, הקריטריון הוא כזה. fn, שימו לב, אני מסמן את זה בתור u. בסדר? שימו לי ממש. fn מתכנס ממש לפונקציה f. אם ורק אם, כלומר, זה ממש שקול. לים סופרימום. לים סופרימום, לא נכנסתם לזה לעומק הקורה בחדווה 1, אבל לים סופרימום תמיד קיים. בסדר? הסופרימום של קבוצת כל הגבולות החלקיים. בוא נשקיע אחת. לא דיברת על זה? בסדר, זה נושא גם שאני לא הייתי ללמד אותו הנדס, כאילו לא הייתי ללמד אותו, אבל בסדר? לים סופרימום של x ב-d, כלומר הסופרימום של כל ה-x'ים ב-d, fnx פחות fx שווה 0. לאט לאט, בואו ננסה לנתח את זה ביחד. יופי. יש לי כאן לים של משהו שתלוי רק ב-n. תכף אנחנו נראה למה הוא תלוי רק ב-n. אוקיי? לדבר הזה לפעמים אנחנו קוראים mm. בסדר?
כלומר, הדבר הזה הוא כבר משהו שאנחנו מכירים מחדווה אחד. כדי להראות התכנסות ממש, התכנסות קשה, מספיק לי להראות התכנסות של סדרה, זו סדרה שאנחנו נבין אותה תכף, התכנסות של הסדרה הזאת לאפס, של סדרת מספרים. איך אני מקבל סדרת מספרים מסדרת פונקציות? בצורה הבאה. אוקיי? אנחנו בעצם נפטרים מהתלות ב-x כאשר אנחנו עושים סופרימום על כל ה-x'ים האלו. המטרה שלי כאן זה להיפטר מהתלות ב-x. אוקיי? תדמיינו לכם, לצורך העניין, ש-m1 זה פשוט לקחת את הסופרימום של כל ה-x'ים של f1x פחות fx. כלומר, אני בודק מה הסטייה שלי מפונקציית הגבול מ-f1. אבל לא רק מה הסטייה, מה הסטייה הכי גדולה. הסטייה הכי גדולה זה בדיוק הסופרימום, מה המרחק הכי גדול, אם זה f של x, אוקיי, וזה f1 של x, וזה f2 של x, וזה f3 של x, אז f1 יכול להיות הסטייה הזאת, אוקיי? m2 זה בדיוק הסטייה הזאת של f2, אוקיי? אני בודק כל פעם מה הסטיות, ואני רוצה שהסטייה תשאף, כשאני שואף לאינסוף, לאפס. כלומר, מתישהו רחוק, אם זה f של x, וזה f1, וזה f2, וזה f3, וזה f4, ו-f5, מתישהו רחוק, אני נמצא כאן. כלומר, ה-f-ים המאוד רחוקים, הם נמצאים מסביב ל-f הזה. אוקיי? בחלון אפסילון הזה של f. אז בעצם, הסופרימום, הדבר הזה, הקריטריון הזה, עוזר לי להיפטר מהתלות ב-x. אוקיי? הוא עוזר לי להיפטר מהתלות ב-x. ואם, אחרי שאני נפטר בתלות ב-x, זה שואף ל-0, כלומר, אני מצליח לשלוט על ההסט הכי גדול, וזה שואף ל-0, ניצחתי. אוקיי? זה בדיוק כמו להתכנס ממש. אז כמה הערות על הקריטריון הזה, שמה שנעשה מעכשיו ועד סוף התרגול, זה רק לעבוד על הקריטריון הזה. כי זה הדבר הכי חשוב. אז כמה הערות. הערה ראשונה, מה אני צריך כדי לחשב אותו בעצם? איך את הפונקציה הגבולית? בול, יופי, מעולה. את זה יש לי, נכון? את fn, קיבלתי, נכון? זו השאלה. אבל אני צריך גם את הפונקציה הגבולית. ולכן, כמעט תמיד, אנחנו נעבור לפני התכנסות ממש, אנחנו נעבור בהתכנסות נקודתית. כי התכנסות נקודתית עוזרת לי לחשב את הפונקציה הגבולית. בסדר? אז צריכים את f למבחן הסופרימום. עכשיו, זה שאנחנו צריכים את f, זה אומר לי כבר כמה מסקנות. המסקנה הראשונה, שאם אני מתכנס נקודתית לפונקציה f, בואו נכתוב את זה רגע. אם fn מתכנס נקודתית לפונקציה f, אז fn לא יכול להיות מתכנס ממש לפונקציה g ששונה מ-f. זה לא יכול להיות מצב כזה. אם אני מתכנס לפונקציה f נקודתית, האפשרות היחידה שלי להתכנס ממש זה רק לאותה f. אוקיי? רק לאותה f, זה לא יכול להיות, אין לי מה לבדוק את זה אפילו. אוקיי? אז רק היום הסופרימום, אני יודע שאתה מתכנס ממש ב-f. לא, מה שאני אומר זה לא כזה. נניח אני מתכנס נקודתית ל-f, אני יכול לבדוק התכנסות ממש רק ל-f, לא לפונקציה אחרת, אוקיי? אוקיי? וזה בעצם, אוקיי? המסקנה הזאת בעצם להגיד יחידות הגבול. אוקיי? יחידות הגבול. לא יכול להיות שאני מתכנס ממש לשתי פונקציות שונות. לא יכול להיות שאני מתכנס נקודתית לפונקציה אחת וממש לפונקציה אחרת. בואו נשאל עכשיו עוד איזושהי שאלה. האם יכול להיות שאני מתכנס נקודתית לפונקציה f ואני לא מתכנס ממש לפונקציה f? כן, יכול להיות. האם יכול להיות ההפך? לא. וזו המסקנה השלישית. התכנסות ממש, ראיתם את זה בכיתה, היא חזקה יותר
מנקודתית. ובפרט גוררת נקודתית. אוקיי? גוררת נקודתית. אם יותר מאוחר בהמשך הקורס נלמד או נקבל איזשהם עובדות שיש לי התכנסות ממש לאיזושהי פונקציה, אומרים לי האם נקודתית, אומרים חבר'ה אני יודע שנקודתית אל תעבדו עליי. אנחנו יודעים את זה כבר מראש. יופי. ועוד נקודה אחת קטנה שתעזור לנו בהפרחות. נקודה אחת קטנה, ואז נעשה דוגמאות ותרגילים. נקודה קטנה היא הנקודה הבאה. הסופרימום, אוקיי, בוא נתחיל את זה ככה. נניח ש-D1 מוכל ב-D2. אוקיי, שתי קבוצות שמוכלות אחת בשנייה. מה היחס בין הסופרימומים שלהם? מה? לא מוכל? קטן שווה. סופרימום זה מספר. אוקיי? סופרימום של D1 קטן שווה מסופרימום של D2. בסדר? את הדבר הזה אנחנו ממש נראה אחרי הפסקה בדוגמה מספרית ממשית. אוקיי. עכשיו בוא נעשה איזושהי דוגמה שאולי יחסית קלה. אוקיי? דוגמה 1.4.1. בסדר? אז סיימתי לדבר שנייה על קריטריון הסופרימום והתכנסות ממש, ונתחיל לראות דוגמאות כדי לגעת בדברים. אוקיי, אז הדוגמה היא הבאה. נתבונן ב-fn, שזה סינוס n x בחזקת 900, אוקיי? חלקי n, נכון, עוד שנייה, ו-fn של x 100 אוקיי? המשימה שלנו, משימה, בדקו הכל. אוקיי, הכל זה אומר מה הפונקציה הגבולית היא קיימת, האם מתכנס נקודתית, האם מתכנס ממש. יופי, שימו לב בתחום הזה. אפשר לשלול התכנסות במש אם היא לא מתכנסת נקודתית? כן. כי זה בדיוק, אם זה גורר את זה, לא זה גורר לא זה. זה בדיוק הקונטרפוזיט. אפשר לבדוק בלי פונקציה נקודתית, שצריך בשביל מבחן הסיכון פונקציה נקודתית. מה? אפשר לבדוק אם ממש... שאלה טובה. אם נניח יש כל מיני שאלות שלפעמים אתה תצטרך את זה. טיפה יותר מאוחר, שאנחנו נלמד תורים, כמעט כל אנליזת פוריה, שתלמד את זה בעוד... אז יהיו עוד כלים לבדוק ממש? סמסטר. כן. לפעמים אתה אפילו תתחיל לבדוק האם פונקציה מתכנסת ממש. כי התכנסות נקודתית זה לא מעניין כל כך. התכנסות ממש זה התכנסות של כמה ערכים. כן. התכנסות ממש זה התכנסות האמיתית הטובה לנו. באמת שהנושא הזה זה נושא שאתם תשתמשו הרבה. אוקיי, בתור הנדסה ביו-רפואית, תשתמשו באנליזת פוריה. גם עוד שנה, גם בסמסטר הבא, מדע, מעגלים, מלא, הכל, קיצור. טוב. אז בואו נתחיל. אז בואו נתחיל לנתח את זה. אז ראשית, בגלל שאני ב-R, בכל R, בתחום, אין לי פה איזה שהם נקודות קצה, נכון? אני לא אציב בין סוף ובין סוף, אין דבר. אז בואו נתחיל לזרוק שני המספרים. בואו נציב נניח 0. מה קורה ב-0? בואו נבדוק. fn של 0. מה זה? 0. נכון? סינוס. n כפול 0 בחזקת 9,000 חלקי n.
שזה סינוס 0 חלקי n, שזה 0, כלומר הפונקציה, סליחה, הסדרה הקבועה 0. בגבול מה היא? 0, נכון? סדרת אפסים, סדרת קבועה, גם הגבול הוא קבוע. יופי. בוא נציב, לא יודע, מספר אחר, תנו לי. 7. 7. סינוס כפול n, 7 בחזקת 900. 900 או 900? חלקי n. האם אני יודע איך זה מתכנס? איך? למה? נכון? או, יפה, אפסה כפול חסומה. אוקיי, יפה. אוקיי, אז לדוגמה, אפסה כפול חסומה, כי זה חסום וזה מתכנס ל-0, נכון? אז יש לנו כאן 1 חלקי n כפול משהו חסום שואף ל-0. אתם מסכימים איתי שזה לכל x? נכון? לכל x זה יתקיים. כלומר, האם יש לי פה התכנסות נקודתית? כן, נכון? לקחתי x מסוים, בוא נראה את זה. בוא נראה את זה עבור כל מספר, לא בהכרח 7. יהי x שייך ל-r, x0. אנחנו צריכים להראות שהדבר הזה מתכנס. הדבר הזה זה כמו לכתוב סינוס n כפול x0 בחזקת 900 חלקי n. אמרה שם נכון, אבל זה כמו לכתוב 1 חלקי n כפול סינוס n x0 בחזקת 900, אבל זה חסום וזה שואף ל-0, ולכן אנחנו מקבלים 0 בגבול. ולכן לכל x, fn של x בגבול הוא 0, כלומר יש לי התכנסות נקודתית. מסקנה, fn מתכנס ל-f, באשר f של x הוא יופי. יופי, אז יש לנו התכנסות נקודתית, בוא נבדוק ממש. אני יכול לבדוק ממש, כי יש לי את ה-x שלי. יש לי את ה-f, יש לי את ה-fn. בואו נחשב את מה שאנחנו קוראים לו mn. גם אלון כתב mn? יופי. אז mn שווה לסופרמום של fn בדיוק סינוס n x 900, נכון? חלקי n פחות 0, אז אני לא כותב, אולי כן נכתוב. יופי. וזה בדיוק סופרמום של הדבר הזה. אבל הפונקציה הזאת, בדיוק, אז הוא שואפת, אפילו גם כל הדבר הזה גם קטן שווה מ-1 חלקי n, נכון? כל מה שיש פה, כולל בערך מוחלט. אז כל הדבר הזה קטן שווה מסופרמום של 1 חלקי n. נכון? כי כל זה קטן שווה מזה. וזה לאן שואף? ולכן, היות ו-mn זה תמיד סדרת מספרים אי שלילית, אז מסנדוויץ' נקבל שלאן mn שואפת? לאפס, נכון? מסנדוויץ' mn שואפת לאפס, ולכן על פי קריטריון הסופרמום fn שואפת ממש ל-f. כסף ממש ל-f. אותו f. אותו f. יופי. שאלות על זה? טוב, אז בואו נצא להפסקה. טוב, חזרנו. טוב. נעשה עכשיו, עשינו דוגמה אחת, עכשיו נעשה תרגיל דוגמה, אוקיי? אנחנו נעשה את זה כזה ממש נעלה את הרמה מתרגיל לתרגיל. אז זה התרגיל יחסית פשוט, נעשה תרגיל דוגמה שיש בו גם הפרחה, ואז נעשה תרגיל טיפה אולי יותר מתקדם. בסדר? טוב. אז התרגיל דוגמה יהיה תרגיל 1.5.1 בלשונית תרגילים.
ושימו לב, אני חוזר על זה שוב, היות ואנחנו לא רוצים להשתמש במונחי אפסילון ו-n, אנחנו משלמים איזשהו טרייד אוף, והטרייד אוף זה להשתמש בקריטריון הזה, שהוא יכול להיות מסובך, אבל אנחנו נשתמש בכל הכלים שיש לנו בחדווה 1 כדי לחקור את ה-mn הזה בצורה חכמה, אוקיי? אז רגע, שאלה לקהל, אם יש לי עכשיו איזושהי פונקציה fn ויש לי איזשהו תחום d שהוא מוגדר בו, כלומר מ-d ל-r, באיזה מקרים הסופרימום של fn יהיה שווה למקסימום של fn כאשר x הוא בקטע d? פונקציה קבועה, יפה. עוד? אולי משהו שקשור לתחום גם? לא הכרח. שימו לב. מה? זה הקטע סגור, נכון, למה? כי אז במשפט ויישטראוס, פלוס אם הפונקציה רציפה, ואז אנחנו יכולים להשתמש במשפט ויישטראוס לצורך העניין, אז אני יודע שמובטח לי מקסימום בקטע, נכון? אם מובטח לי מקסימום, אז הוא כבר סופרימום גם, נכון? מתי סופרימום ומקסימום שווה? אם המקסימום מושג, נכון? סופרימום תמיד קיים, לים סופרימום, תמיד קיים. בגלל זה אנחנו מנסחים את זה בצורת לים סופרימום, אוקיי? למה אני אומר את זה? כי אחד מהטקטיקות שיש לנו, שאנחנו נשתמש בה כדי לבדוק סופרימום, זה על ידי שימוש במשפט ויישטראוס. בסדר? או שהתחום סגור, אוקיי? ואז אנחנו נעשה את זה. אז עכשיו אנחנו נראה איזושהי דוגמה לדבר הזה. אז התרגיל הוא התרגיל הבא. פועל הדבר הזה? וואי, לא, כי כואב לי הגרון. לא. טוב. רגע, סליחה. לא? רגע, סליחה. עוד שנייה. טוב, בא לי. יופי. התרגיל הוא כדלקמן, 1.5.1. אז תהי הפונקציה, סדרת הפונקציות. על אפס אחד, המשימות. א', מיצו גבול את הגבול ל-F, כלומר פונקציה לגבול. ב', הוכיחו בבריאות לא ממש על 0.1, הוכיחו כן ממש. ג', על חצי אחד. יופי. טוב, שימו לב, מה אנחנו יודעים מכאן? רק מהניסוח, בסדר? א', אם אומרים לנו מיצוק גבול, כנראה שהוא קיים, כנראה שיש התכנסות נקודתית. כלומר, הפונקציה מתכנסת נקודתית. ב', fn היא פונקציה מאיפה לאיפה? כשאני אומר על 0.1 זה אומר התחום הוא 0.1 לתוך R. יופי. בואו נתחיל לפתור. בסדר? הפעולה מוגדרת היטב. טוב.
אז א', איך אני מוצא גבול? מה אני עושה? מציב, כן, יופי, בואו נתחיל להציב קצוות. אז בהצבת x שווה 0 או 1, מה אנחנו מקבלים? יופי. אז x0 שווה 0, ולכן זה שואף ל-0. מעולה. אם נציב x0 בין 0 לבין 1, ואנחנו יכולים להתבסס רק על זה ש-x0 הוא בין 0 ל-1, אז אני חוזר לפה, או לא חוזר. אז n x0 כפול 1 מינוס x0 בחזקת n, לאן הוא ישאוף? 0. למה? בגלל, בוא נגיד, מספר בין 1 בין 0 ל-1 בחזקת n, ש-n שואף לאינסוף. בדיוק. אוקיי? כאן נשאר לי עדיין מספר בין 0 ל-1, נכון? כשאני מוריד מ-1 את x0, עדיין יש לי מספר בין 0 ל-1, מסכימים? יופי. אז כאן יש לי מספר בין 0 לבין 1. יופי. ואז כל הדבר הזה שואף ל-0, אבל מה עם ה-n כאן? מה? יופי, שואף לאינסוף, נכון? אז זה לא בעיה, אינסוף כפול 0? מה עושים? יופי, לא פיתה, לצורך העניין, בסדר? אז צריך איכשהו להסביר את זה, בסדר? אוקיי? ההסבר שלי האינטואיטיבי שלא מתקבל, אוקיי? כלומר, אנחנו לא נפתור את זה עד הסוף, אנחנו נפתור אחרי זה את התרגיל הבא עד הסוף. ההסבר האינטואיטיבי פשוט שמעריכי לוקח לינארי. דעיכה מעריכית לוקחת גידול לינארי לבריאות. אוקיי? ולכן זה שואף ל-0. קצב כאילו... קצב, כן, קצב יותר גדול. בסדר? אם יש לכם איזשהו משפט שניסחתם אחד ואחד, בסדר. אם לא, לא פיתל. בסדר? אפשר להגיד שהדבר הזה זה איזשהו Q, בסדר? והדבר הזה שואף ל-0, זה חלקי זה, בסדר? יופי. שואף ל-0. יופי. מה סיימנו? נקודתית. מסקנה? fn שואף ל-f, באשר f הוא 0, יופי. יאללה, בוא נעשה את ב'. בסדר א'? כולם בסדר עם זה? אתה כותב f בלי ה-x, זה פשוט סתם... כן, כי זה ברור, זה אפשר, גם בזה כתבתי גם x. זה כי זה ברור שזה הפונקציה הגולית. לא יכול לרשום x כאן, x כאן, זה בסדר, זה סתם סוג שכתי. יופי, א' סיימנו. ב', אוקיי? שימו לב. אוקיי, עכשיו זה החלק היותר מורכב בתרגול, ולכן הגענו לשיא התרגול, שזה עכשיו בדיוק. מתרגש. אוקיי? כשאנחנו רוצים לסתור או להפריך התכנסות ממש על 0,1. מה אנחנו נשתמש? במסקנה שאם הפונקציה מתכנסת ממש, היא חייבת להתכנס ממש לאיזה פונקציה? נכון, ל-0. ב', נתחיל בניסוח הזה. אם f ממש, אז, סליחה, fn ממש, אז ל-f. ולכן, כדי להוכיח שהיא לא מתכנסת ממש על 0,1, מספיק להוכיח שלא מתקיים קריטריון הסופרמום של fn ל-f. ולכן, נוכיח fn לא מתכנס ממש ל-f. אוקיי? אז אני רק אחזור עוד הפעם למה זה מספיק, אוקיי? בגלל ש-fn מתכנס נקודתית ל-f, האפשרות היחידה שתתכנס ממש זה לאותה פונקציה f, אוקיי? וזה מה שאנחנו נראה, שהיא לא מתכנס ממש לאותה פונקציה f, אוקיי? זה מספיק. אם לצורך העניין לא היה לנו את סעיף א', אוקיי? בואו נחדש את סעיף א', אז היינו צריכים אותו בשביל לפתור את ב', אתם מבינים? כלומר, כדי להראות שפונקציה לא מתכנסת ממש על 0,1,
אנחנו צריכים להראות או שהיא לא מתכנסת ממש לאף פונקציה בעולם, קשה, לא אפשרי, לא נבקש מכם דבר כזה שהוא לא אפשרי. מה שאתם צריכים להראות בתכלס זה שיש לכם איזושהי פונקציה גבולית, היא המועמדת היחידה ש-f יכול להתכנס אליה ממש, ושהיא לא מתכנסת אליה ממש, אוקיי? כלומר, א' זה סוג של הכנה לב', בסדר? יופי. אז בואו נראה את זה. אז איך מראים את זה? כדי להראות שזה לא מתקיים, זה שקול לכך שקריטריון הסופרים הוא לא מתקיים. אוקיי? זה אם ורקים. לא מתקיים קריטריון הסופרים. קוף לסמן קריטריון הסופרים. שזה שקול להוכיח לים n שואף לאינסוף של סופרימום x בין 0 ל-1 של fnx פחות fx לא שווה 0, כן, זה כבר עם לים, אז זה בסדר לרשום את זה ככה. יופי. בעצם אומרים לי, תראה שהסדרה הזאת, הגבול של הסדרה הזאת לא שואף ל-0. להראות את זה. אוקיי? שקול. יופי. איך נראה את זה? אז לפני ההפסקה נתתי לכם איזושהי דגש לגבי הסופרימום. ואנחנו עכשיו נשתמש בזה. הדגש הוא כזה. אם נמצא איזושהי תת סדרה, איזושהי סדרה, זאת תת סדרה, אם נמצא איזושהי סדרה xn שתלויה ב-n, היא תהיה מוכלת בתוך 0,1 והסופרימום שלה, של x בסדרה הזאת xn, כלומר הדבר הזה שזה בדיוק שווה לסופרימום של fnxn פחות fxn, אם לדבר הזה לא יהיה גבול, או הגבול שלו לא יהיה 0, אנחנו סיימנו. למה? כי אם נניח הגבול שלו, נניח סתם 3. בסדר? אז מה יהיה הסופרימום של הכל? הוא יהיה לפחות 3. למה? כי אם הסופרימום של רק חלק מסוים מהאיקסים, הסופרימום שלו הוא 3. הסופרימום של כל האיקסים הוא 3, או משהו אחר שהוא יותר גדול, כי הוא סופרימום. הוא יכול להיות משהו יותר גדול. אבל אם מצאתי רק איקסים מסוימים, שנוח לי איכשהו להיפטר מהאנים, או משהו כזה, איכשהו שיוצא לי כאן איזשהו קבוע, שהוא לא 0 בגבול, אז סיימתי בגלל המסקנה הזאת. אוקיי? וזה משהו שקצת קשה להבין אותו בהתחלה, קשה קצת להסביר אותו, אז בואו פשוט נתחיל את הדוגמה הזאת. אז בואו נעשה את זה. השאלה איך אני עושה את זה. אז דרך ראשונה היא לנחש. אנחנו לא נעשה את זה, בסדר? כי אני לא מנחש כזה טוב. הדרך השנייה היא להשתמש בכלים שיש לנו. מה, קר? קר פה? כן, ממש? יש לנו ממש? זה פה יכולים לחזור. כן, זה כן. זה נמצא. טוב, אז מה שנעשה, ננסה למצוא איזושהי נקודה או סדרת נקודות בקטע, כך שהסופרימום שלו הוא לא 3, או אולי משהו אחר, שהוא לא שואף ל-0. יופי, איך נעשה את זה? שימו לב. נגדיר את ה-mn שלנו, אוקיי? נגדיר אותה להיות פונקציה רק של x. אני מחפש עכשיו איזה שהם x'ים שתלויים ב-n. אני מחפש כזה דבר. אז תנו לי להגדיר את זה. g של x להיות, שימו לב, יופי. הגדרנו את זה. להיות מה שבתוך הסופרימום. בואו נפשט את זה. מה זה f? מה זה fn? הפונקציה הזאת שם, נכון? nx כפול 1 מינוס x בחזקת n, נכון?
פחות 0? יופי. אני יכול להעיף מערך מוחלט? כן. למה? שואף לאינסוף. אי שלילי. אוקיי? כי זה אי שלילי. לא יכול להיות שזה שלילי, נכון? זה תמיד גדול שווה מ-0, זה תמיד גדול שווה מ-0. אוקיי? האנליזה הזאת שעשינו עכשיו היא חשובה מאוד. ה-NX תמיד גדול שווה ל-0, כי אנחנו בתחום בין 0 ל-1. כן, כן. כאילו GX מוגדרת רק בין 0. כן, אז יפה, אולי אני אכתוב את זה גם. בסדר? עד כאן שאלות? לא, אז אני ממשיך. יופי. מזכיר, המטרה למצוא xn'ים כך שהסופרימום עכשיו של gx על ה-xn'ים האלו לא שווה ל-0 בגבול. יופי, בואו נראה. מה שנעשה, זה ניתן את הדבר הבא. g רציפה על איזה קטע? ולכן מ-y שטראוס? בדיוק. יש לה מקסימום. וזה אומר שהמקסימום ב-0,1 של G הוא גם הסופרימום, שזה המטרה שלי. המטרה שלי, עוד פעם, למצוא את ה-x'ים שיתנו לי סופרימום כאן. אוקיי? בוא נמצא את ה-x'ים שיתנו לי סופרימום. מה ה-x שיותן לי מקסימום? זה בדיוק ה-x שייתן לי סופרימום. ואז אני אתן לו את הגבול. יופי. יופי. אז עכשיו, שאלה, מה האפשרויות של המקסימום של הפונקציות בקטע הזה? יופי, בול. או מקסימום מקומי, או בקצוות, נכון? יופי, מה הקצוות שלי? יופי, הפונקציה היא שלילית, לכן אין לי מה לבדוק את הקצוות, נכון? שימו לב. G של X היא שלילית, G של 0 שווה G של 1 שווה 0, ולכן נבדוק רק מקסימום מקומי בפנים הקטע. מקסימום לוקאלי. איך בודקים מקסימום לוקאלי? גוזרים משווים ל-0. G טאק שווה למה? n כפול 1 מינוס x בחזקת n, ואז אתה עושה את הפלוס. בדיוק, יופי. אז יש לנו פה נגזרת של מכפלה, נכון? אז זה שווה ל-n כפול 1 מינוס x בחזקת n ועוד. זה כל הגורם הזה. גוזר את הגורם הזה. בדיוק, אז n 1 מינוס x בחזקת n מינוס 1. ותעשה מינוס. נכון? וכפול כל הגורם משמאל. n 1 מינוס x בחזקת n ועוד 1 מינוס x בחזקת n מינוס 1 כפול n כפול מינוס 1 נגזרת פנימית של ה-x כפול כל ה-nx. יופי. אני יכול לקחת n גורם משותף עם 1 מינוס x בחזקת n מינוס 1. כאן נשאר לי 1 מינוס x. כאן נשאר לי מוריד את זה, מינוס nx. יופי. נשווה ל-0. כדי למצוא נקודות חשודות כקיצון. האפשרויות זה ש-x שווה 1. משליך, נכון? נסוע על הסף. או הדבר הזה שווה ל-0, נכון? או x שווה ל-1 חלקי n ועוד 1. בסדר? נעשות את האלגברה אחרי זה. יופי. האם זה נקודת מקסימום? ישר יכול לטעון? לא. כן? לא? יופי. אז או שעושים נגזרת שנייה, נכון? אתם מכירים? או שאפשר לטעון את זה מטיעוני רול, אוקיי? בואו נראה. אם זה מינימום, אוקיי? רק אני אעשה שנייה איזשהו חזרה על חטא באחד. בסדר? בשבילכם גם למבחן. אם ב-0 אני ב-0, גם אחת תרגיל למבחן. אוקיי? 0 ב-0 וב-1 אני ב-0, נכון? יש לי נקודה פנימה, נקודת קיצון מקומית, אוקיי? חשודה כקיצון.
למה היא תהיה מקסימום ולא מינימום? כי אם היא מינימום, אז זה אומר שיש לי איזשהו מקום שאני יורד בו, נכון? איזושהי סביבה. פונקציה שלילית. פונקציה שלילית. אז אם אני יורד, אני יכול להיות כאן. סליחה, אני צריך לעלות לפני, נכון? כלומר, כדי לרדת, או שאני קבוע באפס, וזה דוגמה טריוויאלית, וזה לא נכון, כי אני לא באפס, זה לא פונקציית האפס, אז אני צריך לעלות כדי לרדת. אבל אם אני עולה, ואז יורד, אז יש לי גם מינימום פה וגם מקסימום, נכון? אבל או שאני יורד לאפס, ואז יש לי 2 נקודות קיצון, או שאני עולה עוד הפעם ויורד, ואז יש לי 3 נקודות קיצון. אבל כמה נקודות קיבלתי? אז זה יכול להיות. אוקיי? מיטיוני רול. בסדר? מי שזה לא אינטואיטיבי לא אולי, אז תגזרו פעמיים, תעשו את הטבלה הזאת, לא יודע. לא זוכר מה עושים כל כך בחטא באחד. שאלה טובה. אנחנו מחפשים את המקסימום המוחלט, כי המקסימום המוחלט בקטע סגור הוא גם הסופרימום. ואני רוצה למצוא את הסופרימום ולקחת לו גבול ולהראות שהוא לא אפס, ואז הסופרימום של כל הקטע הוא גם לא יהיה אפס. עוד שנייה אנחנו נגיע לנקודה הזאת. בגלל שלקחת x כאילו... xn. xn. בדיוק, ומה xn? שימו לב, מה xn? להלן. אוקיי? איך ה-n בא לידי ביטוי ב-g? אז שאלה טובה, הוא לא. אוקיי? אני פוס משחק, אני בדיוק עושה עכשיו את ההסבר הזה. בסדר? רגע, שניונת, אני עושה את ההסבר. אוקיי? אנחנו רוצים למצוא סדרת נקודות xn. בסדר? על הסדרת נקודות הזאת יהיה לי סופרימום, ואם אני אשאיף, אם אני אקבל, אם אני אעשה את זה, אוקיי? מכל הדבר הזה, בעצם אני אקבל סופרימום של fn xn, נכון? פחות 0, פחות כל הדבר הזה. הדבר הזה בגבול לא יהיה שווה 0, זה מה שאנחנו מחפשים, ולכן לא יתקיים לי קריטריון הסופרימום, כי רק על xn'ים הוא לא 0, ואם רק על xn'ים הוא לא 0, ברור שעל כל הקטע הוא לא יהיה 0. כי הסופרימום על כל הקטע הוא לפחות הסופרימום על xn'ים, ואולי יותר גדול. אולי יש כל מיני x'ים אחרים שיש בו סופרימום יותר גדול, שהוא מקבל סופרימום יותר גדול. יופי. אז המטרה שלי היה למצוא איזשהו xn שבו הוא הכי גדול. אוקיי? הנה מצאתי. פעם ראשונה שאתם רואים את זה קשה. צריך לתרגל את זה לעוד כמה פעמים. ועכשיו נציב. אנחנו טוענים שזה הסופרימום. אז בואו נציב. אז סופרימום של f xn פחות f של xn זה בדיוק, אנחנו טענו שזה בדיוק סופרימום של רק של fxn, כי זה 0, נכון? אמרנו שאפשר להוריד את הערך המוחלט, בעצם זה כמו לכתוב סופרימום של fnxn, נכון? אבל זה בדיוק, מה הסופרימום של סופרימום בתוך xn של fnxn? זה בדיוק, זה בדיוק fnxn, זה בדיוק המקסימום, זה בדיוק ב-xn. אז בואו נציב את זה. איפה נציב? כן, רגע, את זה, את המעבר הזה. כאן אמרנו ש-f זה 0, נכון? אמרנו שיכול f דרך מוחלט כי הפונקציה היא שלילית. כלומר, קיבלתי את זה, נכון? אבל אמרנו של-xn זה מקסימום, נכון? אז מה הסופרימום בכל הנקודות שהן נקודות מקסימום על f עצמה? בסדר? כי מה הסופרימום של fxn כאשר ב-xn זה בדיוק המקסימום של הדבר הזה, זה בדיוק f עצמו. בסדר? סתם כתיבה טיפה יותר פורמלית. אוקיי? טיפה יותר פורמלית, אפשר לוותר על הכתיבה הזאת ופשוט לחשב את זה ישר. אוקיי? אז אני אעשה את זה כאן. כאן. רגע, תנו לי רק שנייה לסיים את זה. יופי. אז fnxn, בואו נציב. מי עוזר לי? לא, אני חייב, סליחה, אני חייב שאתה תקרא גם. מתנצל, אני מרגיש את זה כבר. מתנצל, סליחה. כי גם זה עוד עולה.
n, אני מציב עכשיו בפונקציה את xn שלי שזה 1 חלקי n ועוד 1, בסדר? אז n כפול x שזה כפול חלקי n, יופי, זה שואף לאיפה? ל-1, נכון? יופי, זה לאן שואף? בואו נראה, n שווה ל-n ועוד 1 מינוס 1, נכון? כל זה שווה ל-1 מינוס 1 חלקי n ועוד 1 n ועוד 1 כפול 1 מינוס 1 חלקי n ועוד 1 מינוס 1, בסדר? פשוט הוספתי והחסרתי את 1 ומינוס 1 כדי שיהיה לי חזקה שהיא דומה למכנה הזה, כי זה בדיוק הגבול של עם מינוס 1, כי יש לי כאן מינוס, וזה בדיוק הגבול של 1, כלומר כל הגבול הזה עם מינוס 1. מאיפה אין כפול 1 חלקי n ועוד 1? זה? מאיפה fn הזה? זה? כן. מה שמצאת? זה גזירה גזרת? 1 חלקי n ועוד 1 מצאנו מהגזירה. ה-f זה בדיוק הפונקציה. זה בדיוק הפונקציה. הצבתי ב-x 1 חלקי n ועוד 1. בסדר? יופי. שימו לב, לא שואף ל-0. זהו. מצאנו סדרת נקודות. הסדרת נקודות זה xn שווה 1 חלקי n ועוד 1, שהסופרימום עליהם לא שואף ל-0, ולכן הסופרימום על כל הנקודות בקטע הוא לפחות e בחזקת מינוס 1, כלומר לא שואף ל-0, ולכן לא ממש. בסדר? סיכום, מסקנה, עכשיו בעל פה הייתה. כן. כבר אמרנו שיש שני פתרונות, אחד זה לא. x שווה 1 ואחד זה x שווה 1 חלקי n ועוד 1, אז היית חייב לקחת את הפתרון הזה בגלל שהוא כולל את n, בעצם למצוא סדרה. אתה שואל למה לא לקחתי את 1? כן. אז קודם כל אני צריך לכלול את כל הנקודות ולראות מה המקסימום ומה זה. אוקיי? 1, אני פשוט יודע ש-fn כשאני מציב 1 זה 0. אז זה לא יעזור לי. הוא כאילו בסדר ממש. אתה מבין? אני רוצה למצוא סדרת נקודות כך ש-fn של סדרת נקודות הזה שואף למשהו שהוא לא 0. הבנת? כדי להפריך את זה. בסדר? לא היית יכול לקחת 1, כי אם היית מציב 1 זה צריך 0. ואז בעצם לא הוכחתי, כי הסדרה, כי על מספרים מסוימים ברור שהוא יהיה לי 0. כן? כי על 1 ו-0 הוא 0, אז גם זה שלנו 0. עשית xn בגלל שיש שם n שכלול בתוך ה... כן. אתה מבין שזה סדרה, אתה צריך... כן. אוקיי? אז שוב, המטרה שלי, אוקיי? אם יהיה לנו זמן, אנחנו נעשה עוד תרגיל כזה של הפרחה. יש מצב שיהיה לנו זמן? אנחנו נעשה עוד תרגיל כזה של הפרחה, כדי לראות איך לבנות דוגמה. אוקיי? נעשה אולי תרגיל קצת יותר פשוט, זה היה תרגיל טיפה מתקדם של הפרחה. כן, למה אמרת לפחות לי בממוצע? לפחות? אמרת לפחות לי בממוצע. הסופרימום הכללי של הקוד הוא לפחות עם מינוס 1. יש מצב שיש לך... אתה טוען שפה הוא בדיוק עם מינוס 1. לא, זה מה שאני יכול לדעת. אמרת אם... לפחות. בוא נראה, הסופרימום של הקבוצה היא מינוס 1 ו-3 היא גדולה מהסופרימום של הקבוצה היא מינוס 1. כלומר כאן לקחנו x'ים שעובדים את הסופרימום הזה, אבל יש מצב שיש לי עוד x'ים, נכון? זה לא מכסה את כל ה-x'ים בין 0 ל-1. למה זה לא מכסה? מה זאת אומרת זה לא מכסה? כלומר, זה לא מכסה את כל ה-x'ים בין 0 ל-1, נכון? לדוגמה, לא יודע, פאי, לא פאי. יש לי מספר שאני נמצא פה בדעות. אוקיי. נמצאים פה גם, העוצמה של זה, זה כאילו זה הטבעיים. כל המספר איברים שיש בסדרה הזו זה הטבעיים. כמה מספרים יש לך בין 0 ל-1? אין סוף. נכון? הרצף. זה לא מכסה את הכל. אז יכול להיות שיש לך עוד סדרות, או עוד מספרים, או עוד כל מיני דברים, שיכולים לצאת סופרימום יותר גדול. אבל מספיק לך למצוא סדרה אחת. יופי, שאלה אחרונה. אם היינו מוצאים שגזרנו שתי נקודות קיצון. אז הדברים היו מסובכים יותר, היינו צריכים לבדוק את שניהם. עכשיו יהיה לנו דוגמה עם שתי נקודות קיצון. מי מהם מהמקסימום כאילו? לגמרי. בסדר? יופי. יאללה. סעיף ג', בסדר? סעיף ב' בסדר?
מה? ספרי. מספיק. אם אתם מסבירים שאתם מראים סדרה טיטה, בסדר? תרצה מה שאמרנו? יופי. אני מוחק את זה, בסדר? בסדר, זה חד ואחד גם, מוחק. וסעיף ג' אוקיי, בשתי שורות. בסדר? אבל אני צריך שתהיו איתי, בסדר? כי זה טריק. בסדר? טריק. יופי. ג' שימו לב. היא לא ממש על 0,1, היא כן ממש על חצי אחד. אוקיי? זה מה שאני צריך להוכיח. יופי. מאיפה נביא את החצי הזה? אז ככה, בואו נראה מה אנחנו יודעים על הפונקציה. על הפונקציית הפרשים, כן? על ה-G הזה שלי. שזה בדיוק גם Fn. אז Fn פחות F, בערך מוחלט, זה כמו לכתוב Fn. זוכרים? כי זה 0, וזה פונקציה היא שלילית. 0, די. וזה היא שלילי, אז זה כמו לכתוב Fn. יופי, מה אני יודע על הפונקציה Fn? שכאן 0, כאן 1, גם כאן וגם כאן היא ב-0, נכון? אבל מתי מקבלת מקסימום? בדיוק ב-1 חלקי n ועוד 1. זה אומר שאחריה היא יורדת, נכון? יופי. בואו נסתכל על הקטע חצי פסיק 1. ואיכשהו כתב ממנו כאילו פשוט. או יופי, יפה מאוד. כלומר שהוא מוכל בו. כן. יופי. אז שימו לב, כן. אז רגע, אז תני שנייה לסיים את זה, בסדר? טוב, אז בואי ננסה איכשהו להראות שהקטע הזה מוכל בקטע שהיא יורדת. למה? כי אם, עוד שנייה אנחנו נראה את זה, נראה שבקטע הזה היא יורדת, איפה הסופרים הוא מתקבל? איפה? תגידו לי, תנו לי מספר. בחצי, נכון? אם בקטע הזה הפונקציה יורדת, הסופרים הוא גם מקסימום והוא מתקבל פה, נכון? בסדר? שימו לב, יש פה אנליזה של ח' ואחד שאנחנו צריכים לעשות על מנת להימנע מה-n אפסילון הזה. אוקיי? שאתם לא אוהבים. אני מת על זה, אבל אני מבין אתכם. יופי. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. מה? משהו כזה. עבור n גדול שווה מ-2, שימו לב, 1 חלקי n ועוד 1 קטן מחצי, נכון? יופי. ולכן חצי פסיק 1 מוכל בקטע 1 חלקי n ועוד 1 פסיק 1. רק כאשר n גדול מ-2. מה? זה כאשר n גדול מ-2. נכון, כלומר זה לא נכון עבור n שווה 1, אבל מה אכפת לי, נסתכל על n באינסוף. נכון? יופי, למה עשיתי את זה? למה רשמתי את זה? החל משם מה? מה מתקיים? מה טוב לי בקטע הזה? חצי או סופר. למה? כי אתה יודע שהוא הנקודה הכי גבוהה. למה? כי זה יורד. או, פונקציה יורדת, בסדר? למה הפונקציה יורדת שם? או, יופי, כי זה המקסימום. בדיוק. אז עבור n גדול שווה מ-2 זה מתקיים, ולכן זה מתקיים. 1 חלקי n ועוד 1 היא מקסימום מקומי. ולכן ב-1 חלקי n ועוד 1 עד 1 הפונקציה יורדת. ולכן היא גם יורדת פה, נכון? בתת קטע. ולכן יורדת גם בחצי 1. למה אמרתי את זה? כי אחרי הנקודה 1 חלקי n ועוד 1 הכל יורד. נכון, עכשיו הגענו שכאן הפונקציה יורדת. למה זה טוב לי בחיים? בדיוק, כחצי הסופרימום. נכון, אם הפונקציה יורדת, איפה אני מקבל את האיבר שהוא הכי גדול, המקסימום, שהוא גם סופרימום? כאן, נכון? בחלק הכי שמאלי. אם מפה אני יורד, אם הפונקציה יורדת, זה הכי גדול. ולכן, הסופרימום בין חצי לאחד של הפונקציה, של fn, שזה מה שאני אחפש, נכון? אתם זוכרים למה? כי הסופרימום של כל הדבר הזה, זה כמו הסופרימום של fn, נכון? אני כבר לא רושם את זה. על הסופרימום
שהדבר הזה הוא בדיוק fn בחצי, נכון? להציב להציב. אבל למה אפילו לא צריך להציב? כי היא נקודתית לאפס, נכון? כבר הראינו. אם תציבו אתם מוזמנים, היא תשאף לאפס. זה הוכחנו באלף. נכון. אוקיי? סיכום. אני אסתכם את הסעיף הזה עוד הפעם. סעיף ב', עוד שנייה אנחנו נחזור לשאלה שלך. בסדר? לגבי סעיף ג', אני רוצה להוכיח שהיא כן ממש כאן. התכנסות ממש רק דרך אחת, רק מבחן הסופרימום. אוקיי? למה החיים טובים לי פה? כי f הוא 0 ו-fn היא שלילית. לכן כל מבחן הסופרימום הזה, של כל הפונקציה הזאת, כל הזמן אני כאילו בוחן את הסופרימום של fn פשוט. זה פשוט לבחון את הסופרימום של הפונקציה הזאת, ככה, איך שהיא. אוקיי? אז מה הסופרימום בחצי? 1. פשוט המקסימום שם, שהוא מושג, וזה פשוט בנקודה חצי. למה? משפט אחרון? כי בין חצי לאחד היא הפונקציה יורדת. אם הפונקציה יורדת ורציפה, המקסימום שלה בקטע זה בדיוק כאן, בחלק הכי שמאלי. וזה היה התרגיל, וזה הסעיף ג'. אז עכשיו שאלתך. כל fn, המקסימום שלה הוא בנקודה הזאת. כאילו f3 נגיד המקסימום יהיה לגמרי. כן, כן. בול. אמרנו שראינו בבעלם שבחצי אז נשארת לאפס, כאילו, בגלל שבחצי זה באמת עושה אחד. אבל גם אחד חלקי אפס אחד הוא נכנס לתחום. מה? כאילו, אמרנו... לא, פה אתה הראת נקודה ספציפית. הראת שבנקודה הספציפית הזאת, בחצי זה בדיוק המקסימום בקטע הזה. 1 חלקי n ועוד 1 זה המקסימום בין 0 ל-1. וזה כבר לא משהו ספציפי. אוקיי? זה קשה. אוקיי? נראה לי שאני רוצה אולי לעשות עוד תרגיל עם הפרחה. בואו נראה, נראה לי שהוא לא נמצא פה. בואו נראה, רגע. הוא לא נמצא פה. טוב. התרגיל הוא כזה. סיימנו את התרגיל הזה. אני רוצה לעשות עוד תרגיל יחסית מהיר, רק של הפרחה. הבריאות. אז התרגיל הוא כזה. ידוע כי fn של x ששווה ל-x בחזקת n הוא ממש. לצערי הוא לא מופיע. הורדתי אותו השנה. הוא ממש ל-0 אשר fn הוא בין מינוס 1 ל-1. לא ממש, נקודתית. לתוך R. בוא נפריך שהוא ממש. אוקיי? בוא נפריך שהוא ממש שם. אז שימו לב מה נעשה. נמצא, נפריך ממש. אוקיי? אז מה אני יודע? אני יודע ש-fn מתכנס לפונקציה f כאשר f הוא 0. אוקיי? כדי להפריך ממש, אנחנו בעצם רוצים להפריך את הדבר הבא. להפריך שסופרימום של fn זה x בחזקת n פחות 0 שזה 0. הדבר הזה שואף למשהו שהוא לא 0. יופי. בואו נעשה אפילו משהו יותר קל. בואו נראה שהוא שווה לקבוע. אוקיי? בואו נראה שהוא שווה לקבוע. נניח לחצי. אז אני רוצה שתמצאו לי, אוקיי? תנסו לה גם לעשות עכשיו, איזשהו x, n'ים,
כך שאם אני אציב את xn'ים פה, אני אקבל חצי. נסו שנייה לחשוב על זה, ואני צריך ש-xn יהיה בין מינוס 1 ל-1. כן, אני רוצה שתמצאו xn, אוקיי? שהוא בין מינוס 1 ל-1, כך שאם אני אציב אותו כאן, כלומר, אני אציב את ה-xn כאן ואעלה אותו בחזקת n, אני אקבל בדיוק חצי. חצי באפס? חצי בחזקת מינוס n? כן, אוקיי? אז לדוגמה, אוקיי? זה אולי יש דוגמה יותר פשוטה עם מציאת הפרחה. בואו ניקח את xn להיות 2 בחזקת מינוס 1 חלקי n. בסדר? כלומר חצי בחזקת 1 חלקי n. בואו נשים חצי בחזקת 1 חלקי n כאן. מה אני מקבל? חצי, נכון? כולם רואים את זה? יופי. ואז מה יהיה הסופרימום של הקטע הזה? חצי. ומה יהיה בגבול? חצי. אז אוקיי? המסקנה היא כזאת. רגע. xn הוא בין מינוס 1 ל-1. תבדקו. כלומר מצאתי סדרה בין מינוס 1 ל-1, כך שהסופרימום על הסדרה הזאת הסופרימום של f, ש-f שלי זה xn, כן? fn של xn, fn זה בדיוק xn, כך ש-fn של xn זה בדיוק חצי, נכון? זה מה שמצאנו. זהו, אז פרחת. בדיוק, אוקיי? כלומר, בהפרחות יש לי 2 דרכים ללכת. או בדרך שהיא מאוד מאוד קלה, כמו הפונקציה הזאת, ואז אני רואה איזה סדרת נקודות, אוקיי? זה קצת לא כזאת קלה, אתה צריך לראות את זה פעמיים, אבל אני רואה לפחות איזה סדרת נקודות אני יכול למצוא, אוקיי? זה אפילו טיפה יותר קל מהתרגיל הקודם, כי כאן אני אפילו לא צריך לקחת את הגבול, כי כאן אני מקבל את הסדרה הקבועה שלא תלויה ב-n. ביטלתי את ה-n'ים. ניחשתי. מה? טוב, תבחרי, לא יודע, תבחרי מספר אחר. שישית? הנה, אז תבחרי כאן, אם את רוצה שישית, תבחרי. מה? לא, את צריכה שה-xn שלך אבל, ה-xn לכל n יהיה בין מינוס 1 ל-1. כן? את יכולה כאן לבחור מה שבא לך, כל עוד זה הגיוני. כן, זה חייב להיות שבר, כי יש לך את x בחזקת n, נכון? ואם התומך שלך, אם כאילו, לא תומך, חכו את זה, הדומיין שלך, הלוואי בסיס, הלוואי היינו בלנגר, אבל אם הדומיין שלך הוא בין מינוס 1 ל-1, אז זה עדיין יהיה שבר. שבר שתעלי אותו בחזקת n יהיה שבר. בסדר? אז כמובן שזה יהיה שבר, הדבר הזה כאן, וזה בהכרח צריך להיות שבר. טוב, אז סיימנו. אני ממליץ לכם לראות את התרגיל האחרון בתרגול. אוקיי, אני אעלה הקלטה של מכנית נראה לי, שאיתם כן עשיתי את התרגיל הזה, אבל לא עשיתי את התרגיל הזה. פשוט התרגיל האחרון בתרגול קצת מדבר על מונוטוניות. אוקיי? אנחנו גם דיברנו קצת על מונוטוניות פה בסעיף האחרון. אוקיי? כלומר, רגע, שנייה, תנו לי רגע. אם היה לי פונקציה, תנו לי רגע. חבר'ה, אל תספידו אותי, יש עוד 2 דקות. אם היה לי קטע כזה, אינסופית, שהייתי צריך להוכיח שהיא ממש, אוקיי? ונניח אני יודע שהפונקציה היא מונוטונית בין 0 ל-1, מונוטונית עולה, ומונוטונית יורדת בין 1 לאינסוף. אז מה הייתי בודק? איזה נקודה בסופרימום? 1, נכון? כי בקטע הזה 1 תהיה החלק הכי גדול, ובנקודה הזה 1 תהיה החלק הכי גדול. כלומר, לפעמים צריך לפרק את זה לתחומים, אוקיי? ולראות איך לפרק ואיך לטפל בזה. בסדר? אז ממש אנליזה של חטא ואחד. נתראה שבוע. אז,